שלום שלום לכם, ערב טוב מהאצטדיון בנתניה, מחזור שני, בית ב', גביע הטוטו, מכבי נתניה, מארחת היום את מם סמך אשדוד. עכשיו תברש, מחפש את הפתרון, נותן נהדר לבר כהן! דקה, 60 שניות של כדורגל, ובר כהן, מי שהחמיץ פעמיים במשחק מול הפועל חדרה, חוגג מול הקהל בצהוב, איזה הפקרות בהגנה של אשדוד. לקוצ'נקו, ידיים על המותניים, חצי קפיצה, זה כבר אמונה תפלה לפני ביתה. בואו נראה, מספר 7 על הגב, אבוש בשער, לקוצ'נקו! אבוש, לוקח. אבוש סוער עם ניסיון ועל זה דיברנו. הוא יודע שמהמרחק הזה קשה מאוד לעלות ולרדת מעל החומה. לקוצ'נקו. הכדור הזה טוב לבר כהן, יכול לפעות בנגיעה, מעדיף את המסירה לשבירו, וזה 2-0! כמה קל, כמה קל, שער ובישול לבר כהן ואיתמר שבירו. כמה מחכים במכבי נתניה שהוא כבר התפוצץ כאן, אחרי שנרכש מקריית שמונה, ושבירו, בישל נגד חדרה, עכשיו כובש את הראשון שלו לעונה, 2-0 נתניה. ג'אבר מתגבר שם יפה. בר כהן, שבירו, תראה את הריצה של ברנס, איזה כדור של שבירו, איזה טעות של אפקה, איזה שער של נתניה, איזו חגיגה בצהוב, 3-0, קל מדי, אבל ברנס, וואי, איזה חלום לילד הזה, שער שני, בשני משחקים, הופעת בכורה בהרכב, איזה חלום שמתגשם. איזה ביטחון של ילד צעיר שעושה פה פריצה מסחרת, אבל יותר מהכל, איזה פרגון במכבי נתניה. כל השערים, שערים של כדורגל קבוצתי. בואו נראה את הביתה החופשית הזו. מאור לוי, רק אחד בחומה. כדור טוב אחורה. קנרי כבר בעט פעם אחת נגד חדרה וכבש. לא כל יום, פורים. אביב קנרי, איך אני אוהב את התעוזה של הילד הזה. רגע, אין נבדל. עכשיו! יובל שדה, גם הוא חוגג. 4-0 למכבי נתניה, יובל שדה מתגנב שם מאחור, אף אחד לא רואה, ולשחקן הזה ישר בכורה העונה בליגה. נתניה מחייכת, 4-0 קל. דרור ידע גם כמה עם הקשיחות שלו לתת לך את הצהוב לפני. אך, איזה געגוע לאיש הזה, באמת, באמת, באמת אהבתי אותו. אז מאיר, עם ההגבה הפנימה, שבירו! עייף לא עייף! שבירו עם צוות! והנה החיוך, ועכשיו כבר אף אחד לא מדבר מתחת לשפם. 5-0 מכבי נתניה. איזו חגיגה! עוד חמישייה צהובה. והנה, אין תוספת זמן. מכבי נתניה מפרקת את מועדון ספורט אשדוד 5-0. הצגה של היהלומים במשחק הזה, חמישייה שנייה שאשדוד סופגת, לה יש המון עבודה, אבל בנתניה יכולים להיות מרוצים.